יש לי עוד משהו לספר על טונה, אני יכולה? כן. חוץ מזה שהוא כתב עליי את השיר הזה. בטוח. אז... כן. ומוקי כתב עליי את ילדה סוכר. ברור, ברור לי, בטח. כן, לא, חד משנה. אריק בנו כתב עליי את בינונימי. ועליי את גרביטציה. כן. אז בקיצור, חוץ מזה, אני רוצה לספר לך שהייתי באיזה מופע לשירים של מאיר אריאל, שנדחפתי, כי לא הייתי בליינאפ המקורי. ואז ראיתי שם את טונה ונצ'י, שהוא נקרא רביד כעת, ונורא התרגשתי, כי אני אוהבת היפ-הופ, ואני שמחתי על M&M. ואז אני פיזית עליו, פיזית שמחתי. ואז פתאום אני ראיתי את ליאור מילר. עכשיו, אני יודעת שהוא יורד על ליאור מילר בשיר שלו. כן. נכון, גם זה יעבור כמו ליאור מילר, ואני אומרת, זה בושות, ליאור מילר פה. ואני יושבת כזה ככה, ואז אני אומרת... אז גילית שהוא המנהל שלו. כן, גילית שהוא המנהל שלו. באמת? באמת? כן. ענק. ענק. אני לא ידעתי את זה. מה זה? אני פשוט יודע שהוא מנהל אומנים, אבל לא ידעתי את זה. מה קורה אצלכם בסצנה של ההיפ-הופ? וואו.